השבוע הציגה מדינת ישראל את עמדתה בפני ועדת זכויות האדם של האום בז'נבה. נציגי הממשלה היו חייבים לדווח לוועדה בגין מחויבותה של ישראל לאמנה הבינלאומית בדבר זכויות אזרחיות ופוליטיות. אמנה עוסקת בזכויות הבסיסיות של כל אחד ואחת מהאזרחים במדינה, בזכויות שלנו. למרות שישראל חתמה על האמנה ב-1966 וישררה אותה ב-1991, היא מפרה אותה ברגל גסה. לא פלא שהמדינה נדרשה לתשובות מפולפלות ולניסוחים יצירתיים כדי לחלץ מהתשובות המביכות לוועדה. אך לא רק נציגי המדינה הגיעו לאום, אלא גם נציגי הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל וארגוני זכויות אדם אחרים. הם טענו בפני הוועדה כי למרות התחייבותה של ישראל באמנה זו ובאמנה נגד עינויים שיחוקק בישראל חוק נגד עינויים, הדבר לא נעשה. ראוי לציין שגם המלצות ועדת טירקל, ועדת החקירה הממשלתית, בנוגע לחקיקת חוק נגד עינויים לא יושמו. הוועד טען גם שהימנעות הממשלה והכנסת מהכנסת מנגנוני הגנה נגד עינויים כגון תיעוד וידאו של חקירות חשודים ביטחוניים או ביקורי פתע במתקני חקירה על ידי גורמים עצמאיים היא בניגוד גמור להתחייבויות ולאמנות שהסירה המדינה. לדעתנו, היועצים המשפטיים לממשלה ולשבק מונעים את תיעוד החקירות כדי למנוע חשיפת עינויים בחדרי החקירות, דבר שיוביל לחקירה פלילית נגד החוקרים ואף נגד מקבלי ההחלטות שישרו זאת. הוועד ביקר את מנגנון הבקרה שיסדה המדינה בשנה האחרונה בנוגע לחקירת תלונות נחקרים והפנה את תשומת לב הוועדה לנתון המדאיג שמאז שנת 2001 הוגשו למעלה מ-850 תלונות מפורטות על עינויים ואפילו חקירה פלילית אחת לא נפתחה. למעשה, שלושת היועצים המשפטיים לממשלה בשנים אלו הצליחו למנוע חקירה של תלונות על עינויים באופן מלא. לסיכום, ממשלת ישראל חתמה בשמנו על התחייבויות בינלאומיות רבות, חתמה אך לא מקיימת. הכנסת חוקקה חוקים רבים ונמנעה מחקיקת חוקים ראויים אחרים, למשל חוק נגד עינויים. שלטון החוק המקודש בפי דוברי ומשפטני הממשלה חל עלינו, האזרחים, אך לא מחייב אותם. אי אפשר שלא לראות קשר ישיר בין היותה של ישראל מדינה כובשת להיותה מדינה מפרת זכויות אדם. כיבוש מחייב שימוש באמצעים אסורים לרבות עינויים ויותר מכך, מנגנוני הסתרה של ההפרות מפני האזרחים, מפנינו וגם מפני ועדות האום.